יבמות, דף נ"ו, מתחילים בעזרת השם, שורה שנייה מלמעלה, במילים אחד המערה ואחד הגומר קנה. עם ישראל מחולק עדות עדות. רוצים בני עדה אחת להתחתן עם עדה אחרת. אבל המנהגים שונים, פסקי ההלכה שונים. איזה עדה קובעת? איך ינהיגו את הבית? האם הבעל יחיה בצורה אחת, והאישה תחיה עם מנהגים אחרים, ואולי הילדים יבואו עם מנהגים מסוג שלישי? איך מנהלים בית בצורה כזאת? כותב אחד מהראשונים, התשבץ, חלק ג' סימן קאנט. הולכים אחרי הבעל. לפי העדה ולפי המנהגים שהוא נוהג, ככה מנהיגים את הבית. כך תנהג אשתו, כך ינהגו בניו ובני ביתו. והוא כותב, דבר זה מילתא דפשיטא היא, זה דבר פשוט, שלא יהיו שניים מסובים על שולחן אחד, חלוקים בעיסותיהם. כל אחד יש לו עיסה אחרת, בצק אחר, האסור לזה מותר לזה, אלא נוהגים כמו המנהג של הבעל. ואומנם הדבר הזה הוא דבר פשוט, אבל דבר זה נלמד מהתורה ומדברי חז"ל, מביא לזה הוכחות. מה ההוכחה מדברי תורה? הפסוק אומר בספר ויקרא פרשת אמור, פרק כ"ב פסוק י"א, וכהן שהתורה נתנה לו, הקדוש ברוך הוא נתן לו אחד ממתנות כהונה שהוא אוכל תרומה. אם הוא התחתן עם אישה בת ישראל, לא כהנת. כי יקנה נפש קניין כספו, הוא יאכל בו. אומרת התורה, אשתו גם אוכלת תרומה. למרות שהיא בת ישראל, היא לא כהנת. היא הולכת אחרי הבעל. וגם להפך, אומר הפסוק הבא, פסוק י"ב: בת כהן, אחת שנולדה בבית של כהנים, כי תהיה לאיש זר מהכהונה. היא בתרומת הקודשים לא תאכל. היא הולכת אחרי בעלה ישראל, היא לא יכולה לאכול תרומה. תחילת הפרק דיברנו על ביאה פסולה, שוגג, מזיד, אונס, רצון, מהרג, גומר, כדרכה שלא כדרכה, כמו שהערכנו שם. וכתוב ש היבם שקנה את יבימתו בביאה פסולה, קנה. שואלת הגמרא, מה היא קנה? האם היא יכולה לאכול בתרומה? אם הוא כהן? רב אמר, כן, קנה לכל. היא אשתו גמורה לכל דבר, אותה יבמה. ואם הוא כהן, היא יכולה לאכול בתרומה. שמואל אמר, לא קנה לכל דבר, אלא רק לדברים האמורים בפרשה של ייבום, שבאותה פרשה כתוב, יבמה יבוא עליה, גם בביאה פסולה, אז לעניין מה שכתוב שם, אנחנו אומרים שהוא קנה אותה, לא לכל דבר. מה כתוב שם? הפסוק שם אומר, יקום על שם אחיו, שהיבם מקבל את הירושה של האח שמת, לרש בנכסי אחיו, זה הוא מקבל בביאה פסולה. ולפוטרה מן האיבום, שאם אותו יבם שייבם אותה בביאה פסולה ימות ויש לו בנים, היא לא זקוקה להתייבם לאח אחר. אבל היא לא נחשבת אשתו גמורה, היא לא אוכלת בתרומה גם אם היבם הוא כהן. הוא לא מקבל את הירושה של היבמה, ואם היא נדרה נדר, שהתורה נותנת אפשרות לבעל להפר את נדרי אשתו, הוא לא מפר את נדריה, ואם היא מתה, אין לו היתר להתעמל לה. אז אם כן, יש ויכוח בין רב לבין שמואל, ביאה פסולה, האם קנה לכל שזה דעת רב, או שקנה רק לדברים האמורים בפרשה, שזה דעת שמואל. באיזה מקרה מדובר פה? אז הגמרא מביאה על זה שני לשונות. איזה יבמה מדובר פה? מה טיב הקשר שהיה בינה לבין בעלה המנוח עליו השלום? האם היא הייתה מאורסת לו או נשואה לו? שהוא מת לה בלי בנים. הרי כשאדם מתחתן עם אישה יש שני שלבים. קידושין ונישואין. קידושין זה על ידי כסף קידושין, או שטר, או ביה. נישואין זה על ידי שהוא מביא אותה לביתו, מה שנקרא חופה. לפני הנישואין היא נמצאת בבית אביה. היא אשת איש, אבל היא בבית אביה עדיין. מאז הנישואין היא הולכת לבית בעלה. האם אותה הבמה הייתה רק מקודשת? לבעל שמת או שהיא הייתה נשואה לו. ויש בזה שתי, שני לשונות. לפי הלשון הראשון, אם היא התאלמנה מבעלה מן הנישואין, ולא נשכח, ונשים לב, שאם היבם מאכיל את היבמה בתרומה, זה אומר שבעלה גם היה אמור להאכיל אותה בתרומה. כי הרי הם שני אחים, הם שניהם כהנים. אבל כל זמן שהיא רק הייתה מאורסת, מקודשת לבעל הראשון, אז אמנם מהתורה היא אוכלת בתרומה. מהתורה היא אמורה לאכול בתרומה, כי התורה אומרת, וכהן כי יקנה נפש קניין כספו, וקידושין זה קניין, זה מספיק בשביל שהיא תאכל בתרומה. אבל מכיוון שכל ההבדל בין מקוד... אחת שהיא מקודשת לנשואה, זה איפה היא הגעה. אחת שמקודשת גרה בבית אביה עם המשפחה שלה וברגע שהיא נשואה היא הולכת לגור בבית בעלה. אז מכיוון שהיא עדיין בבית אביה, אם היא תאכל בתרומה, שמא היא תקבל תרומה חלה לכבוד שבת של תרומה או כל מאכל אחר של תרומה ואחים ואחיות שלה לא יוכלו להיזהר. כי הם רגילים שהם אוכלים מאותו אוכל, מפיתה יאכלו וממשקאותיה ישתו, היא יש לה יין לקידוש מתרומה, יש לה חלות מתרומה, והם כולם רגילים לאכול ולשתות מהמאכלים והמשקאות שלה, שמא התקבל תרומה מבית בעלה ותשכנה לאחיה ולאחיותיה, זה אחד מההסברים, לכן תקנו חכמים שמקודשת, מאורסת, ארוסה בת ישראל, מה שנקרא, לא אוכלת בתרומה. עד שתיכנס לחופה, עד שהיא תהיה נשואה. אז אם היא עדיין רק הייתה מקודשת, אז היא עדיין לא אכלה בתרומה. אבל אם היא הייתה נשואה, היא אכלה בתרומה כבר בבית בעלה לפני שהוא מת. לדברי הכל, אפילו שכל זמן שבעלה מת, פקע הקניין והיא לא יכלה לאכול בתרומה, ברגע שהיא היא... קיבלה את הביאה הפסולה מהיוון, לדברי הכל, גם שמואל מודה לפי הלשון הראשון שהיא אכלה בתרומה. דאבה תקח ואת... לה מעיקרה, כי הרי הייתה אוכלת בבית בעלה. מתי שמואל חולק? כי <קיפ> פליגי, כשהייתה רק מקודשת לבעל הראשון, והיא ניתה אלמנה מן האירוסין. רב אמר גם אז אוכלת בתרומה. דאבה רבי רחמנא ביד שוגה כמזיד, מנה אנחנו למדים שגם ביד פסולה קונה אותה? כי התורה אומרת יבמה יבוא, עליה דרשנו מכל מקום, גם שוגה כמו מזיד. אז היא אשתו לכל דבר, ושמואל אמר, מה פתאום? זה שהתורה אומרת ששוגה כמזיד, כי רבי רחמנא לא קמה במקום בעל, שהיא תהיה כמו מתי שהבעלה היה חי, אבל שתהיה יותר. כשבעלה היה חי, היא רק הייתה ארוסה והיא לא יכלה לאכול בתרומה, עכשיו על ידי הביאה פסולה להלומי מבעל, לחזק את השייכות אל היבם יותר ממה שהייתה שייכת לבעל, זה לא, ולכן היא לא יכולה לאכול בתרומה. ואז דה שמואל לטעמי, אמרה נוספת שאמר שמואל, מתאימה למה שהוא אמר פה, דאמר רב נחמן, אמר בשם שמואל, כל מקרה שאם הבעל היה חי, היא אוכלת בתרומה, הוא מאכיל בתרומה. אז כשהיא מתייבמת, היבם מאכיל אפילו על ידי ביהה גרועה. וכל שאין הבעל מאכיל, אם היא רק הייתה מאורסת, מקודשת לבעל, היבם אינו מאכיל על ידי אותה ביהה גרועה. מי טבעי קושיה מברייתא. בת ישראל, שבהתחלה הייתה פיקחת. כוונה, ברת דעת. שנתערסה לכהן, בזמן האירוסין הוא היה פיקח, גם בר דעת. אז הקידושין תפסו מהתורה. ולא הספיק לכונסה לחופה ולעשות נישואין עד שנתחרש. והוא כבר לא בר דעת. אינה אוכלת בתרומה. ארוסה בת ישראל. שהתארסה לכהן, אינה אוכלת בתרומה, וכעת הוא לא יכול לשאת אותה, מכיוון שהוא לא בר דעת. ואף על פי כן, אומרת הברייתא, אם אותו בעל חירש מת, בלי בנים, והיא נפלה לייבום לפני היוום. אפילו אם היוום הוא חירש גם כן. והוא ייבם אותה, אוכלת בתרומה, ובזו... יפה כוח היוון, פילי פלאים. בסך הכל הוא מגיע לייבם את אשת אחיו, והכוח שלו יותר מכוח הבעל. כי הבעל החירש לא יכל להאכיל אותה בתרומה. ולעומת זאת, היבם החירש מאכיל אותה בתרומה. עד כאן הברייתא. ביש למה לרב שסובר. שיבמה, שהתאלמנה, היא הייתה בסך הכל מאורסת לבעלה שמת. ברגע שהיא קיבלה ייבום אפילו על ידי ביאה גרועה, היא מותרת באכילת תרומה, אז הבריתה הזאת, ניחא, וואה, הבריתה ממש מדויקת כמו דבריו. כי ביאה גרועה של היבם לפי דעת רב, מאכילה את היבמה בתרומה. אז ביאת חרש נחשבת גם כמו ביה גרועה, והיא גם יכולה להאכיל אותו, אותה בתרומה. אלא לפי דעתו של שמואל, שהוא סובר שהיבם הוא רק במקום הבעל, ואם הבעל לא היה יכול להאכיל בתרומה, כי היא רק הייתה מאורסת אליו, אז כעת, אם האיבום היה על ידי ביעה גרועה, זה לא מתיר לה לאכול בתרומה, קשיא. איך כאן אתה אומר שכשהיבם, שהוא חירש, ייבם, שזה כמו ביעה גרועה, הוא מאכיל בתרומה את אותה... יבמה שכשהיא הייתה ברשות בעלה, לא הייתה יכולה לאכול בתרומה. אמר לך שמואל, צריך לתקן את הלשון בברייתא. אי מה אחי, כך תאמר. הברייתא פותחת בת ישראל שקיבלה קידושין מכהן ולא הספיק לשאת אותה בנישואין על ידי חופה עד שנהיה חירש. ועכשיו הוא לא יכול לשאת אותה כי, כי הוא לא בר דעת. אז על זה באמת אינה אוכלת בתרומה. וכאן צריך להוסיף מילים בברייתא. אם לפני שהוא נהיה חירש, לפני שהוא איבד את הדעת, הוא עוד הספיק לשאת אותה, כנס ורק אחר כך נתחרש, אז בוודאי אוכלת בתרומה. מת אותו בעל ונפלה לייבום לפני אבם חירש. הייבום של אותו יוועם מאכיל אותו בתרומה. אפילו שהוא חירש, אוכלת בתרומה. ומה היא... בזה יפה כוח היעבה מכוח הבעל, במה הוא יפה? הרי גם בכוח, בזמן שהייתה אצל הבעל היא יאכלה בתרומה. אבל יש הבדל, דהילול בעל, כל הסיבה שהיא יאכלה בתרומה, כי כשהוא נשא אותה, הוא היה ברדעת, הוא לא היה חירש. אבל אם הוא היה חירש מעיקר לפני הנישואין, הוא לא מאכיל אותה בתרומה, לא אוכלת. ואילו כשנופלת לפני אבם שהאבם הוא חירש, מעיקר אבא יבום נעשה בחירשות, בלי דעת, בכל זאת מאכילה בתרומה. זה לשון אחד. אם כן, לפי הלשון הראשון, אישה שנפלה לאיבום, והתייבמה על ידי ביאה גרועה, אם היא הייתה נשואה לבעל שמת, אז כעת על ידי הביאה הגרועה, היבם מאכיל אותה בתרומה לפי כל הדעות. אבל אם רק הייתה מאורסת לבעל שמת, אז הייבום, הביאה הגרועה של היבם, לפי דעת רב, מאכיל אותה בתרומה, ולפי דעת שמואל, לא מאכיל אותה בתרומה. כשהיבם הוא כהן כמובן. והיא כדאמרי, לפי לשון אחר, מן האירוסין, אם היא אלמנה מן האירוסין שרק הייתה מקודשת לבעל הראשון. דברי הכל, גם רב מודה, שביאה גרועה של היבם, לא מאכילה אותה בתרומה. דה לא אכלה גם בחיי הבעל, כי הרי חכמים תיקנו. שארוסה לכהן לא אוכלת בתרומה. כי פליגי, מתי רב סובר שהיא אוכלת בתרומה? כשניתה אלמנה מן הנישואין. ולכן רב אמר שהיא אוכלת בתרומה. דאבה תחלה מי קרא, כשבעלה היה חי, היא הייתה אוכלת בתרומה. כשהוא מת, היא נאסרה ואכילה תרומה. אבל כשהיוון מקים זרע לאחיו על ידי ייבום, חוזרת לאכול בתרומה אפילו על ידי ביה גרועה. ושמואל אמר, גם במקרה כזה אינה אוכלת בתרומה, כי רבי ברחמנם, מתי התורה מרבה שגם ביאת שוגג היא כמו ייבום של מזיד, והוא מועיל, זה רק לדברים האמורים בפרשה. אבל לכל מילה היא כמו להאכיל אותה בתרומה אם הוא כהן? לא. ולפי הלשון הזאת, דבריו של שמואל לא מתאימים למה שהוא אמר במקום אחר. ואמר רב נחמן אמר בשם שמואל כל מקום שהבעל מאכיל יבם מאכיל על ידי ביה גרועה כאן הרי כשהיא אלמנה מן הנישואין הבעל מאכיל כי נשואה שנשואה לכהן אוכלת בתרומה ובכל זאת אתה רואה שהיבם על ידי ביה גרועה לא מאכיל אותה בתרומה אומרת הגמרא, אי, hey, מה, צריך באמת לשנות את הדברים שאמר שמואל. לא נאמר כל שהבעל מאכיל יבא מאכיל, לא. כל ביאה שהבעל מאכיל בה, על ידי ביאה גמורה, כשרה, רק אז יבא מאכיל גם בה. וכל ביאה, שאם הבעל היה בא לקנות אותה בה, אין הבעל מאכיל בה, דהיינו ביעה גרועה, אין היבם מאכיל בה. ולכן, אמנם שהבעל היה מאכיל אותה בתרומה כשהוא היה חי, כי הייתה נשואה לו, כי היה קידושין כדת וכדין, נישואין כדת וכדין, אבל ברגע שהוא מת, ובא היבם ועושה כאן ביעה גרועה, בביעה הגרועה הזאת, לא מאכיל אותה בתרומה. מביאה הגמרא קושייה מברייתא, מי טבעי. בת ישראל פיקחת, ברת דעת, שנתערסה לכהן פיקח, בר דעת, קידושין כדת וכדין, אין שום בעיה. ולא הספיק לכונסה בחופה ונישואין עד שנתחרש. אז הוא לא יכול לשאת אותה עכשיו. קידושין היה. נישואין אין. אז אחת שהיא רק ארוסה בת ישראל שמאורסת לכהן, תקנו חכמים שהיא לא אוכלת בתרומה עד שתיכנס לחופה, עד שהיא תינשא. לכן כאן, מכיוון שהוא שהוא מאוד רוצה אולי בדת שיש לו או שאין לו לשאת אותה, הוא לא יכול. לכן אינה אוכלת בתרומה. ברגע שהוא מת, והיא נפלה לייבום לפני היבם, אפילו שהוא חירש גם כן. על ידי הייבום שלו אוכלת. ובזו יפה כוח היבם מכוח הבעל. הרי בעל חירש לא יכל להאכיל אותה בתרומה, אבל הייבום של היבם, התירו אותה לאכול בתרומה. והברייתה הזאת לכאורה סותרת גם את דברי רב וגם את דברי שמואל. הרי שניהם אומרים שאם היא רק הייתה מקודשת לבעל שמת, ודאי שביה גרועה שלהיבם לא מאכילה אותה בתרומה. וכאן אנחנו רואים שחירש שהוא לא בר דעת, שהביאה שלו נחשבת ביאה גרועה, כן מאכילה אותה בתרומה. בישלמה לרב שסובר שלכל הפחות, אם הבעל שמת היא הייתה נשואה אליו, אז יבם על ידי ביאה גרועה מאכיל אותה בתרומה, מתרץ את הביתה כדי תריץ מעיקרה. מה ששמואל תירץ בלשון הראשונה, שהוא אמר שצריך לגרוס את הברייתא ככה. הברייתא מתחילה כמו שבאמת כתוב, בת ישראל פיקחת שנתערסה לכהן פיקח, זאת אומרת, הקידושין היו קידושין טובים, ולא הספיק לקונסה עד שנתחרש, זאת אומרת, אין כאן נישואין. אינה אוכלת בתרומה, כמו שכתוב בברייתא. אבל צריך להוסיף. מה ש... כך אמר שמואל בלשון הראשון, ורב אומר את זה בלשון שלנו עכשיו, שאם הבעל הראשון ש... הכהן כנס, דהיינו הוא עשה נישואין ביבמה, באישה, ורק אחר כך נתחרש, אז היא כן אוכלת בתרומה. ולאחר מכן כשהוא מת, ונפלה לפני אבא חרש, אז כל זמן שהיא לא התייבמה היא ודאי נאסרת בתרומה, אבל ברגע שהיא קיבלה ייבום אפילו מיבם חירש, אוכלת בתרומה. אז ביש למה לרב מתרץ ככה את הברייתא כדי תריץ מאיקרא. שבאמת, אם הבעל הראשון רק קידש אותה, אז הייבום של היבם חירש לא מאכיל בתרומה, אבל אם הבעל נשא אותה בנישואין, אז ייבום של חירש כן מאכיל אותה בתרומה. אלא לשמואל, לפי הלשון כאן, שגם אם היא נהייתה אלמנה מן הקידושין, ואפילו אם היא נהייתה אלמנה מן הנישואין של הבעל הראשון, ביאה גרועה של יוון לא יכולה להתיר אותה באכילת תרומה, אז קאשיא. כי הרי ביאת חירש זה ביאה גרועה, ובכל זאת הברייתא אומרת שיש מקרה מסוים. שיכול להאכיל אותה בתרומה, מתגמר קשיא. תנו רבנן ברייתא. מדברת על מקרה דומה. בת ישראל פיקחת, שנתרסה לכהן פיקח. אז זאת אומרת שקידושין היו כדת וכדין רגילים. זאת אומרת הייתה מאורסת לכהן. ולא הספיק לכונסה עד שנתחרש. לא הייתה נשואה לו. אז אנחנו יודעים שהיא אינה אוכלת בתרומה, כמו שתקנו חכמים, שארוסה בת ישראל שהתקדשה שניס... לכהן אינה אוכלת בתרומה, עד שתיכנס לחופה, עד שהיא נהיית נשואה. והנישואין כאן הוא לא יכול לשאת אותה מכיוון שהוא חירש, ונישואי חירש אינם נישואין, אינה אוכלת בתרומה. אבל כאן הגיעה ההפתעה שלא הייתה לנו קודם. נולד לבן ממנו. יכול להיות שהוא קידש אותה בביאה, יש לשם קידושין. ונולד לה בן. אוכלת בתרומה. מה קרה? מה הבן מאכיל אותה בתרומה? כי הפסוק אומר, ויליד ביתו הם יאכלו בלחמו, דורשים יאכילו בלחמו. הבנים שנולדו פועלים שהאימא, שהיא בת ישראל, תאכל בתרומה, כי הם הרי כהנים, הם בני הכהן. מאכילים בתרומה את אימא שלהם. אבל זה כל הזמן שהבן חי. אבל אם מת הבן... רבי נתן אומר אוכלת, משמע שהכוונה שאפילו שמת הבן היא אוכלת בתרומה. וחכמים אומרים אינה אוכלת. מה איתם עד רבי נתן? למה שהיא תמשיך לאכול? אמר רב אוהיל שהיא כבר אכלה. כיוון שכשהבן היה חי היא יכלה לאכול, אז היא ממשיכה לאכול. שואלת הגמרא, מה זאת אומרת? האשראי נגמר, מה שנקרא, זהו. ככל, כשהיה בן, כשהיה בן חי, היא יכלה לאכול מחמתו, אבל אם אין בן, אז אין בן. גמרנו, איך היא יכולה לאכול? אמר לאבאי, אלא מעתה. שכיוון שאותרה, נשארת בהיתרה, גם כשסיבת ההיתר בטלה, בת ישראל שנישאת לכהן, אז היא אוכלת בתרומה. מה תאמר? ומיתלי תאכול, שכבר אכלה, גם אם הוא מת, היא עדיין תמשיך לאכול כי היא אכלה כשהוא היה חי? ודאי שלא. זה כתוב מפורש בפסוק. אלא, כיוון דמיתלי פקעלי קדושתי מינה. ברגע שהבעל מת, אז היא כבר לא נשואה לכהן, אין לה יותר קדושת כהן שהיה לה מחמד שהייתה נשואה לכהן, אז היא כבר לא אוכלת יותר. אך הנמי, גם כשהבן שלה מת, כיוון שדמידלי בנה פקע קדושתה, קדושתי מינה, הקדושה של הכהן פקע ממנה, והיא חוזרת להיות אסורה באכילת תרומה. אלא אמר רב יוסף, רבי נתן לא דיבר על העניין שיש בן או אין בן. רבי נתן חולק באופן עקרוני על מה שאמרנו שחירש לא יכול לעשות נישואין, לא יכול לשאת על ידי חופה. רבי נתן סובר נישואי חירש. אם הוא קידש אותה, הוא היה עדיין פיקח, והוא נהיה חירש, הוא יכול לעשות נישואין. זה חידוש גדול. רבי נתן חולק על מה שאמרנו עד עכשיו, שחירש לא יכול לעשות נישואין. הוא סובר שכן. נישואי חירש מאכילים בתרומה. כי הרי בעיקרון, התורה, עצם זה שהוא קידש אותה, כבר אמורה להיות מותרת לאכול בתרומה, מהתורה היא אוכלת בתרומה, היא קניין כספו או קניין שטרו, אבל היא אוכלת בתרומה בכל אופן. חכמים אמרו, תשמעי גברת, מה ההבדל בין קידושין לנישואין? כשרק מקודשת, את עדיין נמצאת אצל, היה בזמנם היא עדיין הייתה בבית אביה, חושבים שהיא תקבל תרומה ותאכילה לאחיה ואחיותיה. ברגע שהיא נשואה, היא הולכת לבית בעלה, אז כבר זה... שם הוא כהן, זה הכל בעיית של כהנים, אז כבר היא יכולה לאכול שם תרומה. כאן, נכון שהוא חירש, עם כל הכבוד, אבל איפה היא גרה? אצלו. אז אין חשש שהיא תאכיל לאחיה ואחיותיה שאינם כהנים מהתרומה שהיא תקבל. לכן היא יכולה לאכול בתרומה, אפילו על ידי נישואי חירש, כך סביב רבי נתן. ולא גזרינן, נישואי חירש, פעטו קידושי חרש. לא חוששים שאם תתיר לה לאכול בתרומה על ידי הנישואין של חרש, יבואו לאכול להאכיל אותה בתרומה גם כשהוא קידש אותה כשעדיין היה חרש, שאז קידושיו ועיניו קידושים. כי בשביל לקנות, כי בקידושין הוא צריך להיות בר דעת, אבל נישואין, כל הסיבה שנס, שעד שהיא נשואה היא לא אוכלת בתרומה זה רק גזירה של חכמים. אבל כאן אין את הטעם של הגזירה, כי אין חשש שהיא תאכיל לאחיה ואחיותיה. אמר לי, אביי, אתה הפכת לי את כל הברייתא, אתה יודע? הפכת פה את כל הברייתא. מה זאת אומרת שרבי נתן חולק וסובר שנישואי חירש מאכילים בתרומה? בוא נקרא אם כן את הברייתא שוב. בת ישראל פיקה פיקחת שנתערסה לכהן פיקח, והקידושין קידושין טובים כמובן, כמו כל קידושין רגילים, ולא הספיק לקונסה עד שנתחרש. אינה לא אוכלת בתרומה. זהו, אף אחד פה לא חולק. למה רבי נתן לא חולק? הרי רבי נתן סובר שאם הוא נשא אותה, היא כן אוכלת בתרומה, אפילו שהוא חירש. ממשיכה הבריתא, נולד לה בן, אוכל את מחמת הבן. מת הבן, רבי נתן אומר שהיא עדיין אוכלת בתרומה. למה לי? הרי גם אם לא נולד בן, היא אוכלת בתרומה. כי נישואי חירש מאכילים בתרומה, לפי דעתך. איך אתה סובר בדעת רבי נתן? עונה הגמרא נכון. הסיבה שכתוב נולד בן זה משום רבנן, שהם סוברים שנישואי חירש לא מאכילים בתרומה, לכן הבריתה אומרת. הבריתה אומרת ככה, בת ישראל פיקחת שנתערסה לכהן פיקח, אז הקידושין תפסו, קידושין רגילים, ולא הספיק לקונסלט שנהיה חירש. אינה אוכלת לפי חכמים בשום אופן וצורה, כי הם סובים שנישואי חירש אינם מאכילים בתרומה, רק אם נולד לבן אוכלת. לפי דעת חכמים, זה הדרך היחידה שהיא תהיה אוכלת. שואלת הגמרא. אז למה אתה מביא פה, רבי נתן אומר אוכלת רק מתי שמת הבן? ולפלוג רבי נתן עליי הוא ברישה. תכתוב את הברייתא ככה. בת ישראל פיקחת שנתרסה לכהן פיקח, אז הקידושין טובים, לא הספיק לקונסה עד שנתחרש, לפי דעת חכמים אינה אוכלת, כי נשואי חרש לא יכולים להאכיל אותה בתרומה. רבי נתן אומר אוכלת. ואז תכתוב שאפילו לפי דעת חכמים, אם נועד לבן אוכלת. ואם אין את הבן אינה אוכלת. עונה הגמרא רבי נתן שביק לו לרבנן עד המסיימו למילתיו. הוא נתן להם לסיים את דבריהם. כיוון שתחילת דברי הבריתא, חכמים אמרו. הוא נתן להם לסיים את דבריהם, ואז הוא חלק עליהם. עד רפאלי גליו. שואלת הגמרא, אז אם ככה תביא את דברי רבי נתן בסוף. אי הכי ליטני, תכתוב ככה. בת ישראל פיקחת שנתרסה לכהן פיקח. קידושין רגילים לכל דבר. ולא הספיק לקונסה עד שנתחרש. אז אם כן זה נישואי חירש, לפי דעת חכמים אינה אוכלת. אם נולד לבן אוכלת, מת הבן לפי חכמים אינה אוכלת, ואז בסוף תכתוב. אחרי שרבי נתן נתן לחכמים לומר את כל, כל, כל דבריהם, תכתוב, רבי נתן אומר, אוכלת. מת הבן אינה אוכלת, כל דברי חכמים, ואז רבי נתן אומר, אוכלת. אמרתם, מה באמת קשיא? למדנו במשנה, וכן הבא באחת מהביעות הגרועות שמוזכרות במשנה, על אחת מכל האריות שבתורה, זה נחשב ביה. אמר רב עמרם, המילתא, את ההלכה שאני עכשיו הולך לומר, אמר לנרב ששת, והוא הביא לזה הוכחה, הן לעיינין, מהמשנה שלנו הוא האיר את עינינו והוכיח ממתניתין את הדין שלו. מה ההלכה? אומר רב ששת, אשת ישראל, אדם שנשוי לאישה, אז אם היא נבעלה למישהו אחר, היא נאסרת על הבועל ועל הבעל, גם על הבעל היא נאסרת. אבל אם היא נאנסה, אשת כהן שנאנסה נאסרת על בעלה, אפילו שזה היה באונס. אבל יש אשת ישראל שנאנסה מותרת לבעלה, זה הלכה. זה לא קשור פה לדברי רב ששת, זה דבר מפורסם. מחדש רב ששת, אף על פי שאשת ישראל שנאנסה מותרת לבעלה, אבל אם בעלה ימות, היא, היא תהיה אלמנה, שבדרך כלל מותרת לכהן אדיוט, כאן היא פסולה לכהונה, וההוכחה לזה, תנא תונה הוכיח מהמשנה ראייה, מהמשנה שלנו. המשנה אומרת, וכן, כמו ההלכה שאמרנו קודם, תכף נראה על איזה הלכה מדובר שלמדנו קודם, הבעל אחת מכל ההריות האמורות בתורה, או על הפסולות, זה נחשב ביאה. מהי וכן, על איזה מקרה אתה אומר שיהיה שייך גם באריות ופסולות? מהי לאו, וכי זה לא נאמר על מה שכתוב במשנה, שאפילו ביאה גרועה נחשבת ביאה? לא שנה בשוגג ולא שנה במזיד ולא שנה באונס ולא שנה ברצון? כמו שביארנו במשנה. וקטעני, על זה המשנה אומרת, צלה לאותה אישה מן הכהונה. אחד מהמקרים זה אונס. נפסלת לכהונה. אז אתה רואה מכאן ראייה לרב ששת. דוחה לא גמרת הראייה. לא. וכן, יכול להיות שהוא נאמר על הלכה אחרת שנשנתה במשנה. שכן יהיה גם באריות ופסולות. מהי וכן? במה אנחנו משווים האריות ופסולות ליבמה? ההערעה. על מקרה של ביאה גרועה שהוא לא גמר ביאתו כמו שכתב רש"י. שביבמה זה נחשב ייבום גמור, בכל האריות והפסולות זה נחשב גם כן ביאה. זה פוסל אותה לכהונה. שואלת הגמרא, ההרעה כביאה? גם בארעיות וגם בפסולות? כמו ביבום? ההרעה דמן על איזה מקרה היא למד ארעיות? <laughs> כמו יבמה, ככה ההרעה, נחשבת גם בארעיות? איפה המקור שההרעה נחשב כביאה? בנידה, שם זה כתוב מפורש, משם למדנו לכל האריות, על ידי היקש של רבי יונה, ולמדנו מדרשה שככה גם הדין ביבמה, זאת אומרת, מי שפה זה המלמד, זה האריות, לא, הם לא התלמידים. הם לא, זה לא המקור ייבום, וכמו ביבום ככה באריות, להפך, המקור זה באריות, וכמו אריות ככה ייבום. זה מימרד האריות אלפינן מיבמה, <SPEAKER> מה פתאום, בדיוק להפך, אדרע ביבמה אלפינן מהאריות, הרי עיקר ההרעה באריות כתיב כמו שהסברנו. אבל עדיין הגמרא דוחה את הראייה של רב ששת מהמשנה. אלא, מהי וכן, מה שכתוב שאותה הלכה שנשנתה קודם, שייכת גם באריות ובפסולות, אז שלא כדרכה דאריות. שכמו שביבום זה נחשב ביה, כך גם באריות. שאת הגמרא גם כאן, אדרבה, גם פה, גם זה. לא לומדים לאריות מייבום, אלא ייבום לומד מאריות, כי עיקר מה שלומדים ש, שלא כדרכה, זה נחשב. לומדים את זה ממשכבי אישה, שמשווים זה לזה, וזה באריות כתיב, אז גם כאן אריות לא נלמדים מייבום, אלא להפך. אלא אומרת הגמרא, מהי וכן מה שהמשנה אומרת, וכן הבא על כל אחת מהעריות האמורות בתורה או הפסולות, שנאסרת לכהנים על ידי זה, אפילו שזה ביה גרועה, זה נאמר השלו כדרכה, וזה בא לרבות דחייבי להבין, ששם לא נאמר משכבי אישה, אז מניין נלמד שזה פוסל אותה לכהנים? לומדים את זה מעיבוב, אבל מה שכתוב וכן לא בא ללמד מה שרצה רב ששת להוכיח שגם באונס אנחנו אומרים שהבעל, כל, אחת מכל הראיות אמורות בתורה הפסולות זה אוסר לכהונה, זה פוסל לכהונה. לא, אין לי כאן הוכחה לפי המסקנה. אמר רבא אשת כהן שנאנסה. אז קודם כל, אם זאת הייתה יש אשת ישראל היא לא נאסרת על בעלה, רק אם היא נטמעה ברצון. אם זה היה באונס היא לא נאסרת על בעלה. אבל אשת כהן שנאסה נאסרת על בעלה. כמה לווים יעבור בעלה הכהן אם הוא יבוא עליה? אז יש בזה שני לשונות. לפי לשון ראשון הוא עובר על שני לווים. בעלה לוקה עליה משום האיסור של אישה זונה לא ייקחו. שואלת הגמרא, משום זונה אין ומשום טומאה לא? הרי כתוב, לא יוכל לשוב לקחתה אחרי, אחרי אשר הוא טמאה. ואם באשת כהן היא נאסרת, אפילו אם זה היה באונס, אז היא נחשבת אשר הוא טמאה. והיא אסורה על בעלה מחמד טומאה. מחמד זה היא לא נעשרת, בוודאי שהיא גם על זה אסורה, אז אם כן הוא עובר על הלאו הזה, אומרת הגמרא נכון, אימה שכהן שבא על אשתו של ננסה, לוקה אף משום לאו של זונה, חוץ מלאו של טומאה. מטיב רב זעירה? כתוב, אישה שנטמעה תחת בעלה, והיא לא נתפסה, לא, זה לא היה באונס, היא אסורה על בעלה. מדויק מזה, הנתפסה, אם זה היה באונס, היא מותרת לבעלה. ומדייקים, והיא לא נתפסה. זאת אומרת, דווקא בת ישראל זה משנה אם היא נאנסה או שזה היה ברצון. ויש לך אחרת, דהיינו אשת כהן, שאף על פי שנתפסה, אסורה לבעלה. ואיזה זו אשת כהן, שאפילו אם זה באונס, היא נאסרת עליו. ואם כן, לא אמרו לקבל על זה מלקות. כי הרי כתוב מצוות עשה, שבכיוון שהיא לא נתפסה, היא נאסרת. אתה מדייק מזה שאם היא כן נתפסה, אם זה היה באונס, היא לא נאסרת. אבל מזה אתה מד... לומד. אם זאת הייתה בת ישראל, וזה היה באונס, היא לא נאסרת. תדייק מזה! לאו הבא מכלל עשה, ש... והיא לא נתפסה. דווקא בת ישראל זה משנה אם זה לא היה באונס, כי אם זה באונס היא מותרת. אבל כהן, אשת כהן, גם אם זה באונס היא נאסרת. אז זה לאו הבא מכלל עשה, ואם כן זה בסך הכל מצוות עשה שהיא עובר ה... שהוא עובר, אם הוא בא על, אשת כה... על אשתו, אשת כהן שנאנסה. אז למה אתה אומר שהוא לוקה משום זונה? את הגמרא אמר רבא, הכל היו בכלל עליו של זונה לא ייקחו. והיו אסורות, כל אלה שנטמעו בחיי, תחת בעליהם. וכשפירט לך הכתוב גם באשת ישראל, שהיא נאסרת על בעלה דווקא והיא לא נתפסה, דווקא אם זה לא היה באונס, אבל אם זה היה באונס, דווקא זה אסורה, אבל אם זה היה באונס, הנתפסה מותרת. מכלל דאשת כהן. זה לא לאו הבא מכלל עשה, אלא שהיא נשארת באותו מצב שהיה בהתחלה כדי קיימה קיימה. זאת אומרת, שהיה איסור על כהן לקחת זונה. אתה אומר שבישראל יש הבדל אם זה באונס או במזיד, אבל אצל כהן אין הבדל, זה נשאר באיסור של זונה, לא ייקחו, אז זה כן איסור לא תעשה. זה לא שאנחנו לומדים מזה שיש את ישראל רק ברצון נעשרת. תלמד שאצל אשת כהן גם באונס נאסרת. לא, אשת כהן אסורה, אז אנחנו לומדים מזונה לא ייקח, לא ייקחו. ובאשת ישראל אנחנו יודעים שיש הבדל אם זה באונס לרצון, אבל לא, אצל כהן אין את ההבדל הזה. אצל כהן זה נשאר מה שהיה בהתחלה, אותו איסור של זונה לא ייקחו שהיה בהתחלה. ולפי הלשון הזה, כמובן שהכהן עובר גם על הלא תעשה של... התורה אומרת לא יוכל לשוב לקחתה אחרי אשר הוא טמאה זאת אומרת שהוא עובר על שני לאווים גם משום זונה וגם משום טומאה ואיכא דאמרי אמר רבא לפי הלשון השני הוא עובר רק על לאו אחד אשת כהן שנאנסה בעלה אם הוא בא עליה אחר כך לוקה עליה משום טומאה כתוב לא יוכל לשוב לקחתה אחרי אשר הוא טמאה מדייקת הגמרא רק משום טומאה אין אבל משום אישה זונה לא ייקחו, לא. הלמה רואים שרב הסובר, שמכיוון שזה היה באונס, לא קרינם בי זונה. זה לא נחשב זונה, לא ייקחו. ועל זה הכהן לא עובר, כי זה היה באונס. מטיב רבי זרע, פסוק אומר, לגבי אישה שנטמעה תחת בעלה, והיא לא נתפסה, אסורה. אתם מדייק מפה, הנתפסה, מותרת. שאם זה היה באונס היא לא נאסרת על בעלה. ותדייק מזה שכתוב והיא לא נתפסה, ויש לך אישה אחרת שאף על פי שהיא כן נתפסה עדיין אסורה לבעלה. ואיזו זו? אשת כהן. ולאו, הבא מכלל עשה, הרי הוא נחשב כמו מצוות עשה. וכאן אנחנו הרי מדייקים. ממה שכן, אתה יודע מה לא. מכיוון שאצל אשת ישראל, אתה יודע שרק אם היא ברצון נטמעה, היא נאסרת. מדייק מזה שאצל אשת כהן אפילו באונס היא נאסרת אבל הרי כל האיסור כאן זה רק לאווה בא מכלל עשה זה רק מדיוק אז לא אמורים לקבל על זה מלקות למה אומר רבה שאשת כהן שנאנסה בעלה לוקה עליה משום טומאה אמר רבה זה לא לאווה בא מכלל עשה המיעוט הזה בא בסך הכל להחזיר אותה למצב הקודם שהיא הייתה בו, כמו שאמרנו מקודם. הכל, כל הנשים שנטמעו תחת בעליהם היו בכלל האיסור של אחרי אשר הוא טמאה, שלא יוכל בעלה הראשון לשוב ולקחתה, וגם ב... אם היא נטמעה תחת בעלה היא נאסרת. וכשפרד לך הכתוב, גבי יש אשת ישראל שהיא נאסרת רק ואם, והיא לא נתפסה, דווקא אם זה היה ברצון, הנתפסה היא מותרת, מכלל דאשת כהן כדקיימה קיימה. קיימה. אשת כהן נשארת באיסור הראשון של אחרי אשר הוא טמאה. ולכן היא לוקה, הוא לוקה על זה שהוא בא אליה. זאת אומרת, עליו זה לא יוכל לשוב לקחתה אחר אשר הוא טמאה. רק מה? היינו אולי אומרים שזה דווקא נאמר, אם היא נטמעה מרצון, אז על זה יש את המיעוט שאומר לא, זה לא נאמר דווקא אז. אלא עליו שלא יוכל לשוב לקחתה נאמר גם באונס אצל כהן. אשת כהן נאסרת עליו גם באונס, ולפי הלשון הזה, אשת כהן שנאנסה, בעלה לוקה עליה רק משום טומאה, ולא משום זונה. אבל לפי הלשון הראשון, הוא לוקה עליה משני, משום שני הלאווים, גם משום זונה וגם משום טומאה. עד כאן דף נ"ו.